ערב טוב לכולם, תודה שהצטרפתם, אנחנו בוובינר מניות מישראל ומארצות הברית, יום שני, ה-29 לינואר 2024, וארצות הברית פותחת אה, היום את שבוע המסחר, שוב בשיא חדש, למעשה, אה, בכל שבוע יותר ויותר משקיעים מבינים שפשוט פספסו את הרכבת בכל החודשים האחרונים שאנחנו רואים את השוק עולה. בכל שבוע למעשה יש יותר ויותר משקיעים שאומרים אני לא רוצה להישאר מאחור, כולם מרוויחים ורק התיק שלי נשאר במקום כי הוא מושקע לא יודע באיזה שהם נכסים חסר סיכון, באג"חים. וככל שייכנסו יותר משקיעים לשוק, כך למעשה הם מה שנקרא יאכילו את המפלצת עד שבסופו של דבר השוק יאבד שליטה והאופוריה תחגוג בשווקים מה שאני קורא אה, משתי החזירים הגדול הסיבה שאני מנתח את המדדים כל יומיים היא כדי לדעת האם הגענו לרגע הזה ומחר בערב כמובן יתקיים אורי מדדים שבו אני אנתח את מדדי השוק לעומק בחיפוש אחר איתותים שליליים כי לבינתיים אנחנו נהנים ממה שאנחנו רואים האופוריה שלנו כרגע אה, בעיצומה את הוובינר הערב אני אפתח עם ניתוח לשש מניות מעניינות, חלקן נמצאות בתיק ההשקעות שאחריו אנחנו כמובן עוקבים בשירות המינויים, חלקן עדיין לא, אך ללא ספק צריכות לעניין אותנו. בהמשך אנחנו כמובן נעבור על הרשימות השונות שבשירות המינויים, הרשימות שמתעדכנות אצלכם מדי בוקר ונחפש עוד מניות מעניינות. בואו נפתח עם ניתוח מניות נבחרות. אנחנו פותחים כאמור עם שש מניות מעניינות כמו שמעתי, חלק מהן נמצאות כבר בתיק ההשקעות, חלק עדיין לא. אני רוצה אה, לפתוח כאן עם המניה הראשונה, מניית דיסני. מניית דיסני, אה, עקבנו אחריה לפני כמה שבועות, אה, ראינו פחות או יותר מהי הנקודה המעניינת שאם היא תגיע אליה אני רוצה לקבל התראה. ובסופו של דבר אכן המניה הזאת קפצה לי היום במערכת המסחר כהתראה והסתכלתי ומה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים שדיסני מגיעה כעת לעבר רמת השיא האחרון שלה ומנסה כעת לפרוץ מה שאומר מן הסתם אני אמור להמתין עד לסיום המסחר כדי לראות שאכן המניה פרצה את הרמה הזאת של תשעים ושש שימו לב שדיסני נמצאת בתוך פער המחירים שעדיין לא נסגר אפשר לראות את זה כאן היא עלתה מעל הרמה התחתונה ומרגע שעלתה מעל הרמה התחתונה היא למעשה סימנה בסבירות גבוהה שהיא הולכת לסגור את הפער הזה בשלב כלשהו סגירת הפער מן הסתם תתרחש כאשר דיסני תגיע לאזור המאה, זאת אומרת בערך כארבעה אחוזים מהנקודה הנוכחית. אבל ללא ספק, טיסני נראית כבר אה, מספר חודשים אה, במגמה עולה, היא החלה את המגמה העולה שלה כאן, באזור הזה, עם פתיחת פער, תמיד פתיחת פער באה להראות נחישות של קונים מול מוכרים, הכרעה של קונים מול מוכרים. והיא פרצה כאן ולמעשה כבר לא חזרה לתת איזשהו שלב ארבע באזור הזה הגיעה לאיזשהו שיא, ירדה, אם היא הייתה יורדת עד לנקודה הזאת של 86, מן הסתם נקודה מצוינת להשתלבות עם המגמה העולה שנוצרה קרי שלב ארבע, היא לא הגיעה לשם, מכאן זה דרך אגב גם מראה על איזשהו, איזשהו עוצמה של המניה ומכאן היא ממשיכה ומגיעה כעת אל הרמה החשובה שנראה האם היא תפרוץ אה, אותה אה, עד יישום המסחר, אולי מחר, אולי מחרתיים, אבל בהחלט זאת מניה שכדאי אה, לעקוב אחריה, היא מאוד מעניינת. בואו נסתכל מה קורה מתחת לפני השטח. אז אפשר לראות שמבחינת מה אה, תזומת הכסף, הוא כבר פרץ. זה אומר שמבחינת האינדיקטור הזה של מה תזומת הכסף, ומאשר אם וכאשר דיסני תפרוץ את השיא האחרון שלה, הרי היא בהחלט עונה על הדרישות לפי שיטת ארבעת השלבים, ואני מזכיר לכם, אין לנו פה הרבה דברים. יש לנו בסך הכל שלושה דברים, יש לנו את שיטת ארבעת השלבים, לפי הגרף עצמו, את מה זלמת הכסף שבא להראות לנו את ההתנהלות בין הקונים לבין המוכרים, ואת הפאוור הוא למעשה... מודד לנו קיצון, האם המניה נמצאת כעת באיזשהו מצב של קיצון, שא' מאפשר לי לא להיכנס למניה שהגיעה למצב של קיצון, כי אני יכול, סתם דוגמה, לראות שדיסני פרצה, אני אגיד וואי איזה יופי, המניה פרצה, בואו נצטרף אליה, אבל מתחת לפני השטח הפאוור רומז שהיא נמצאת במצב של קיצון, לכן אני לוקח צעד אחד אחורה. כדי שזה יעבוד, אני צריך ששלושת המרכיבים האלה יאשרו האחד את השני. מה תזומת הכסף, להראות שאכן נכנסים כספים. ארבעת השלבים, הגרף עצמו, להראות שאכן המדינה נמצאת כעת בשלב שבו למעשה מחיר הטעות שלי יהיה המינימלי ביותר. והפאוור שמודד לי את מצב הקיצון. כרגע כמו שאנחנו רואים, חסר לי רק את הפריצה של דיסני. את השיא הקודם, היא עכשיו טיפה מעל, זה עדיין לא מספיק כרגע, אנחנו צריכים לחכות עד אה, לקראת אה, סיום המסחר. בואו נסתכל מה קורה בדיסני מבחינת שלושת הממדים שלה, קרי גרף יומי, גרף שבועי וגרף חודשי, זה היומי, זה השבועי, זה החודשי. אפשר לראות שדיסני נמצאת ממש בחלק התחתון שלה, זאת אומרת כל העלייה שהיא עשתה בחודשים האחרונים, באים לידי ביטוי כאן בגרף החודשי במשהו של עלייה מינורית, תראו איזה ירידה הייתה לה כאן, לכן מה שהולך ומתגבש הוא בהחלט יכול להיות בעל פוטנציאל מאוד מאוד גבוה אם וכאשר דיסני תתקדם בהתאם למה שאנחנו מצפים ממנה מבחינת השלבים. אפשר לראות שאף מימד לא נמצא כאן באיזשהו מצב של קיצון, לכן אני חושב שזה נראה מצוין. אם אני לא טועה, הסתכלנו על דיסני כשהיא הגיעה אל שלב אחד שלה בחלק התחתון, למעשה זה גם אחד וגם שתיים ביחד, זה אחד וזה שתיים בכיוון ההופכי. למה זה אחד? כי פה היא הייתה במצב של uh, קיצון, שמראה שדיסני נמצאת כרגע לא רק במצב של uh, TOT, אלא גם ב... רמת תמיכה מאוד מאוד חשובה כמו שאנחנו רואים על הגרף החודשי סביב אזור ה-80 כך שבהחלט דיסני מניה מאוד מעניינת לגבי ההמשך בואו נסתכל על עוד מניה נוספת מניה JWN JWN בואו נפתח ונסתכל עליה זאת מניה שכבר פרצה את השיא שלה אבל עכשיו היא חוזרת לשלב ארבע שלה. אם נתקדם, נוכל לראות שכמו דיסני, המניה הגיעה כאן אל הנקודה, או כאן, אה, ניסתה לפרוץ, עדיין לא פרצה, כי היא סגרה כאן עדיין מתחת לקו. זו הסיבה שאנחנו ממתינים לקראת סיום מסחר, לראות שאכן המניה סוגרת מעל השיא הקודם. כאן היא פרצה, עשתה עוד עלייה, ושימו לב איפה היא נמצאת כרגע, שלב ארבע. דהיינו בדיקת רמת הפריצה וניסיון להוכיח אותה כשהיא אכן רמת תמיכה. יש לנו פה 1, 2, 3 והנגיעה הזאת 4 וגם אפשר לראות כאן סגירת פער שהיה פתוח בעבר. אם אני מסתכל מתחת לפני השטח אז אפשר לראות שכרגע פחות או יותר ישנה התאמה בין מצדמת הכסף לגבי המחירים, המניה חוזרת אל השיא הקודם, וכאן כמו שאנחנו רואים, <אח> מצדמת הכסף נמצא בשיא הקודם. שימו לב שבעת הפריצה לא היה אישור במצדמת הכסף, מה שהעלה את הסבירות שכנראה מדובר בפריצת שעה ולא יותר מזה, והמניה צפויה לחזור על עקבותיה. זה מה שהיא עשתה בנקודה הזאת, כך ש... כרגע יושרו ההדורים בין מה זמת הכסף לבין גרף המחירים. זה עדיין לא מבטיח שהמניה הזאת מכאן תעלה למעלה. פשוט יש לנו כאן את הנושא של שלב 4 שהוא אחד מארבעת השלבים וכשלב 4 מבחינתנו זה שלב של הצטרפות אל המגמה העולה כפי שהיא נוצרה כאן בחודשים האחרונים על הגרף היומי מבחינת הפאוור אין לנו כרגע שום קיצון, אני מזכיר לכם הפאוור צריך לעלות מעל הקו הכתום העליון או הכתום או לרדת מתחת לכתום התחתון כדי להיות בתחום של הקיצון, דהיינו מעל ציון של 70 או מתחת לציון של מינוס 70. הגל לאדום זה מצב TOT, זה המקסימלי, זה אומר ציון של 100 או הגל אל הירוק שהוא המקסימלי למטה, מינוס 100, שזה אומר מצב של TOT, שבו ההסתברות הגבוהה ביותר לעשות סיבוב פרסה. כך שאם הפאוור לא אומר שיש כרגע מצב של קיצון, מבחינת הציוד שלו הוא כרגע נמצא ב-21, זאת אומרת, אם אכן המניה חוזרת לעלות, יש עוד זמן עד שהיא תיכנס למצב של קיצון. אם אני מסתכל על שלושת הממדים של המניה, גרף יומי, גרף שבועי וגרף חודשי אפשר לראות שגם המניה הזאת נמצאת פחות או יותר בחלק התחתון שלה ביחס למה שהיא הייתה בעבר ואפשר לראות שאף אחד מהממדים לא נמצא כרגע באיזשהו מצב של קיצון. נמשיך אל המניה השלישית